יום הדין הגיע. רוצים לדעת איך להתכונן? הנה תחזית, עם ארגון. תודה רבה, נמרוד. והיום נמצרים בגדים של אש ושלטונות של ארה. ומחר, כלום, וזה עשו. חזרה אש, אדוני. פוצץ. על מה אמורים לשפי, די, די? כי כדור הארץ התפוצץ. שני אסטרונאוטים מסק, ניי, ניי, ניי. הם עם כסתה ומוצצים בפה. יוסטו לא עונה, יש דבי כחול. הלך יפון, השמש משבשת לי את הקו. חסה זה פסה, כנסה לא מרשה. הדיאטה כוללת שומנים לתוך הדם. פיצה. אין לי חמצן לנשום, חצי גב שלי מחרחר. אל תשכחו למחזר. מסתבר שהגרביטי עוזר את הרגליים לחבר. עשה טובה ותצן זה. על מה בורד ושבתאי תאי תאי? כי כדור הארץ התפוצץ. שני אסטרונאוטים בסק ניי ניי ניי. כל מסך ירוק אז לא שווה. כמה יובלים רחפים בקסטם בחלל. לא החלפתי תחתונים שנה כאן. ואין פה מקלחות, מסריח פה פצצות בגלל מה שפה זה סכנה לא רגיז וחזר מכוכב היקום המקביל. למה שלא המלך שפצץ את כולם? אינסטקיר. המשימה היא להחזיר דחוף את הסכנה, היא חזרה לאבך עצוב. שזה שביל מחלב בת כמה עברה. כמה בתים שבע שעות מוחצות נגד ליקוי חמה. עם השואב שלי שבתי בחיוך כל חור שחור. אני נסעתי ברכבת מעל מהירות טהור. כמה סקנאים אימאלים נוסעים קישונים אבלים. אלינו באים ספלים. תקנו מוסים לא מטפל. סקנאים מחזירים לא רוצה. עולם מצילים לא מטפל. בונה גבר, אני שמץ מה אתה אומר, אבל תודה. להתראה. אני אתגעגע לך מומו. אם ראיתם הסרטון תעשו סאב למטה ואל תשכחו לעקוב אחרינו באינסטגרמי אל תשכחו למחזר פלאג אווי ווי